בעזרת השם יתברך ובסייעתא דשמיא, מבצע קדושים תהיו. בעקבות המצב הקשה השורר בארץ ובעולם, רחמנא ליצלן, ארגון בחגבי הסלע יוצא במבצע עולמי, קדושים תהיו, להגנה, לשמירה ולביטול כל הגזרות הקשות והרעות מעל כל עם ישראל, ולזירוז הגאולה ברחמים. אם אדם חס ושלום מתרגל לחיות בעבירות, אז הוא מביא על עצמו צרות צרורות, לא עלינו, לא עליכם. ותדעו לכם, אומר הזוהר הקדוש, עיקר מחלת הסרטן, לא עלינו, לא עליכם, בר מינן לא יבוא ולא יהיה, ואל שדי ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל. עיקר המחלה הזאת באה על עוון פגם הברית. יש עבירות שכתוב, אין לאדם מחילה עולמית, אין לאדם עולם הבא, חס ושלום. יש עבירות שאם אדם עושה אותם ונכשל בהם, כמו שאמרנו, זה דומה למאסר עולם, שזה לסלק את הקדוש ברוך הוא מהעולם. מוד איזה יהודי יקר, אני לא אזכיר את שמו, אני לא אשכח את זה לעולם, הייתי בבית חולים רמב״ם, הלבישו אותי את כל השקיות, ניילונים, כי הוא היה חולה במחלת הסרטן, לא עלינו, לא עליכם, בר מינן, ולא היה לו כבר את הנוגדנים. אז כל מי שהיה נכנס לבקר אותו היה צריך לעטוף את עצמו בניילונים וכו'. וכשנכנסתי לחדר הוא חיבק אותי ובכה ובכה ובכה. ואמרתי לו, צדיק יקר, תקבל לעצמך שמירת הברית. והוא קיבל על עצמו שמירת הברית והמחלה מתה. ואחרי שהמחלה מתה ועבר חצי שנה, הוא חזר למועדונים, חזר לנידה, להפלה, לגויה, והמחלה חזרה והוא מת. וכשבאתי בפעם השנייה לחדר הזה, והוא חיבק אותי, הוא אמר לי, הרב, הפעם אני לא מבקש מבורא העולם, אפילו שהייתי רוצה לבקש. הוא אומר לי, אבל הרב, תדע שאין לי לב כמו שהיה לי פעם. אני מרגיש שבגדתי בבורא עולם. אני מרגיש שהחזבתי את אבא. גם שם תדעו נאמנה שיש תשובה. כל זמן שהנר דולק אפשר לתקן. יש תשובה, אחים יקרים. אבל לא צריך לחכות למצבים קשים, לא עלינו, לא עליכם. לכן אמרתי, אינטרנט בגימטריה 319. סרטן בגימטריה זה 319. כי משם באים כל הפגמים העצומים, שאדם רואה שם נשים לא צנועות. רק שאדם יבין שהזוהר הקדוש אומר, מי שחס ושלום מערר באשת איש, יגיע לשמיים לבית דין של מעלה, ויגידו לו, נכשלת באבון, אשת איש, לא עלינו, לא עליכם. זה לא פשוט, אחים יקרים. אחר כך באים צרות, באים לרבנים, הרב, אני לא מבין מה בורא עולם רוצה ממני, למה הקדוש ברוך הוא עשה לו את זה, למה צרות, למה מחלות, אני שומר שבת, אני מניח תפילין, אחי היקר אשריך. אבל תיישר עוד קצת קו עם בורא עולם. האינסטגרם, אתה לא צריך אותו, אח שלי היקר. זה שורף לך את הנשמה. הטיק טוק שורף לך את הנשמה, אחי היקר. קבל סרטון של דקה ואתה קורא את הנשמה. איך אמר מורנו ורבנו הרב ניסים יגן עליו השלום? לזכות לחיי העולם הבא זה 70 שנה. לאבד עולם הבא זה ברגע. זה לא צחוק. בת ישראל ששומעת שמי שמעלה תמונות לאינסטגרם, לטיק טוק, ומעלים את זה, מפיצים את זה בכל מיני מקומות בעולם, והיא מבינה שאין לה עולם הבא, חס ושלום, היא מצטערת. הצער הזה שיש לה בלב, זה גם חלק כפרת עוונות. כמי שעושה עבירה ומצטער בה, ומתבייש בה, הגמרא אומרת, מוחלין לו עוונותיו. אתם יודעים מה הרווח של זה? אנשים בדרך כלל מפחדים לשמוע שיעורים כאלו. רוצים הרב, תספר איזה סיפור, פצח גרעינים, הסתלבט, אדם קם, חושב שהוא צדיק ואין לו חלק לעולם הבא. זה אמת. כואב, אבל אתה באמת. כואב, אבל אתה בכפרת עוונות. כשאדם שומע את הדיבורים והוא נזכר בכל מיני עבירות שהוא עשה, והוא מתחרט, כמו שאמרתי לכם, ומתבייש ומצטער, מוחלין לו עוונותיו, אחים יקרים. חייב לזעזע את הלב, חייב לזעזע את המוח, להבין גם הברית אבון זרע לבטלה מביא את האדם לדברים קשים, או לחובות, לעוני בר מינן, שזה נחשב כמת, או לבתי סוהר, או לגירושים, או למחלות. זה אבון זרע לבטלה בר מינן. עכשיו תבינו, שאני אומר אבון זרע לבטלה, אני מתכוון לאבון הנידה. אדם שיש לו חברה, יש לו עבירה, זה 200 מנות חזיר. פעם אחת של קיום יחסים עם אישה, זה 200 איסורי תורה. ובמילה אחת זה נקרא קרת. הנשמה נחרטת מעץ החיים ונופלת לעץ המוות. זה מונע ממך את כל השמחת חיים. לכן אנשים בורחים לסמים, לאלכוהול, כדי לזרוק את הראש. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את החיים ואת המוות. ובחרת בחיים. אחותי היקרה, תמחקי את התמונות.
שיתבטלו המחלות מעלייך ומעל כל אנשי ביתך. אח שלי היקר, תמחוק את האינסטגרם, תמחוק את הטיק טוק, תמחוק את כל מה שיש פריצות. לא תהיה מחובר לפריצות. אני חותם לכם מיליון חתימות עם שתי ידיים על ספר תורה. אני מוכן להישבע בשמו הגדול, שמי שעושה את זה בורא עולם מנתק אותו ממחלות, מאסונות, מצרות, מבתי סוהר, מדברים מאוד קשים. בהתחלה קשה, אחר כך נמתק הדין ונהיה הרבה יותר קל. פעמיים בן אדם שם לי כלי בראש, אחד בארץ, אחד בחוץ לארץ, לוחץ, לא יוצא כדור. למה? שמירת הברית. שמירת הברית, אחים יקרים. בחוץ לארץ, בבית סוהר, רוצים לתת לי את הזריקה, להרוג אותי. באותו יום שאני אמור לקבל את הזריקה, אחרי כמה שנים שאני יושב בבית סוהר, באותו יום מגיע הכרטיס טיסה שלי, אני בהסגרה לארץ. שמירת הברית. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו, לאבותינו, שנזכה לגאולה ברחמים. אמן ואמן. בשיח סוד, שרפי קודש, שבח מחיי עולמו. טבילה בתוך ניגון ערב ומתוק, מחיי נשמות. כל עד נאמן בנפשו מתאווה לקדש את שמו. מלוא כל הארץ כבודו, ברוך כבוד השם, כבוד השם ממקומו.